I'm here celebrating the end of an era here in Israel, saying goodbye to our Prime Minister and celebrate our new two Prime Ministers, Naftali Bennett and Yair Lapid. And we want them to succeed and to unite us again. אנחנו בפתחם של ימים חדשים, תלאות, וזו לא מילה מוגזמת במקרה הזה, תלאות ההקמה של ממשלת האחדות מאחורינו, ועכשיו אזרחי ישראל כולם נושאים אלינו את עיניהם, וחובת ההוכחה עלינו. אנחנו נפעל יחד בשותפות ובאחריות כדי לאחות את הקרע בעם, ובאופן מיידי להחזיר את המדינה לתפקוד, בתפקוד סדיר אחרי תקופה ארוכה של שיתוק, של מריבות. הפנים קדימה. אנהיג אתכם למאבק יומיומי בממשלת השמאל הרעה והמסוכנת הזאת כדי להפיל אותה, ובעזרת השם זה יקרה הרבה יותר מהר ממה שאתם חושבים. We'll be back soon. חבר הכנסת הורוביץ, מספיק. חבר הכנסת הורוביץ, אני קורא אותך.